מדיטציה להבאת שלום בין רוסיה לנאטו. השתמשו בטכניקה משלכם כדי להביא אתכם למצב של תודעה ורוגע. ציינו את כוונתכם להביא שלום וריפוי למצב שבין רוסיה לנאטו. קראו ללהבה הסגולה מהמקור העיקרי שלה כדי להציב מעגל של הגנה סביבכם במהלך המדיטציה ואחרי המדיטציה. בקשו מהלהבה הסגולה לשנות כל דבר שאינו משרת את האור. דמיינו עמוד של אור ורוד שבוקע מהשמש המרכזית הגלקטית, ולאחר מכן יורד מטה דרך הגוף שלכם ועובר אל עומק מרכז כדור הארץ.
דמיינו את האור הוורוד הזה זורם דרך לבכם, ולאחר מכן עובר דרך הידיים שלכם. ומשם האור עובר ישירות אל כל מי שמעורב במצבים שבין רוסיה לנאטו, תוך הרמוניה בין כולם, ומביא שלום. תאפשרו לאור הוורוד לזרום הלאה, לרפא את כל שאר הקונפליקטים ברחבי העולם. בקשו מהנוכחות של האלה, הנשית האלוהית, להפנות אנרגיות של שלום והרמוניה לכל המצבים הבלתי פתורים בין רוסיה לנאטו ואל עבר כל מי שמעורב במצבים האלו.
תאפשרו לאנרגיות של האלה לזרום על אה ולרפא את כל שאר הקונפליקטים ברחבי העולם. אפשרו לאנרגיות הללו להמשיך לזרום דרך הלב שלכם ואז דרך הידיים שלכם למשך מספר דקות. האלה רוצה שלום, ושלום יהיה.